היום נלמד ביחד את תהליך המסאז' לג'ל. בואו נראה מה אנחנו צריכים כדי להתחיל. נייר כסף, 10, אם נצטרך יותר מ-10 נתחיל לדאוג. פסילה של ויסקלצ'ר, ניסיתי כל מיני וזה הכי נוח שיש. צמר גפן, ומתוח, המסיר ג'ל שלנו. הכלב שלי, אפשר גם. וכרית חמודה, כדי להתחמם את האצבעות. טוב, נמשיך ונתחיל. טוב, מתחילים. לפני שכחתי להגיד גם את זה. זה כדי לשים את הצמר גפן בתוך המסיר. טוב, הכי חשוב. צריך לשבור את הג'ל בפינות בקצה החופשי. כי אם לא, יותר קשה אחר כך להמיס, כי זה עדיין תקוע בפינות. אז שוברים את זה, וזה עוזר מאוד להוריד אותו אחר כך. מה שאני עושה בדרך כלל זה לעשות את הצורה של הציפורים שאני כבר רוצה לאחר כך. אז ככה כבר אני שוברת את הג'ל וגם נותנת את הצורה, זה פחות זמן. אבל עכשיו אני רק שוברת את הג'ל. אוקיי. רואים? כבר אין סגול. ומתחילים לעשות. איפה זה? הנה, הצעה חדש. אוקיי. רואים? ירד טיפת הג'ל. ברור שלא נוגעים בציפורן, נכון? רק בג'ל. באמצע הכי חשוב. זה קשה, זה זז לכל מקום. בצדדים. איפה זה? בצדדים. טיפה למעלה. אוקיי. עכשיו אני מסתכלת. כי קשה לי. ככה. זהו. אוקיי. שיהיה לבן. רואים? יופי. עכשיו, מה שאני עושה, לוקחת את הצמר גפן שאני רוצה, מכניסה עד הסוף, שיהיה הרבה. אוקיי? שמים. יופי. עכשיו אני לוקחת את הנייר כסף, סוגרת אותו ככה, על האמצע, ואחר כך עוד אחד ועוד אחד, אוקיי? ברור שלעשות לעצמי זה הרבה יותר קשה ממה שלעשות למישהו אחר. אוקיי. אני לא עושה את כל הציפורניים שלא יהיה לכם משמם, עושים בכל הציפורניים בדיוק אותו דבר, ומחממים את הכרית, שמים את כל האצבעות מתחת, הכי חשוב זה לחמם את הכריות של האצבעות, שזה מה שגורם להתרוממות של הג'ל, וזהו. אז עכשיו אני הולכת לחמם את הכרית, אני אכין את כל הציפורניים שלי, וניפגש עוד רבע שעה, כדי לראות מה קרה לג'ל. ביי בינתיים. טוב, חזרתי. פה כבר יצא לבד, אבל בואו נראה מה קרה. מה אתם אומרות? צ'אנן! זהו, לא צריך לעשות יותר. פשוט להתחיל עם מניקור. אבל בואו נראה עוד אחד. פה כבר יצא גם לבד.
יש לי כפפה כי אני עושה ביד השנייה גם בסדר. הצורה היחידה שאני יכולה לעשות את זה. ראית? יופי, זהו. זה מאוד כיף. טוב, בקיצור, הכי חשוב זה לשייף טוב טוב, ולשים חם ונעים, אבל מספיק חם, אבל לא להגזים, אוקיי? אז זהו, אני מקווה שנהנתם מהמסה שלי, עכשיו אני צריכה להמשיך עם היד השנייה, ולעשות את הג'ל החדש. ביי בינתיים.